אז אנחנו מסתמכים על עבר ביטוחי מלא על שם אבא. עוד מעט אנחנו נוציא את זה, אני רגע עושה לך בדיקה בכל החברות, בוא נראה איפה הכי זול לנו, בסדר? בסדר. אתה לוקח היום את הרכב משם? כן. מעולה. לקחת מימון לרכב? מימון ישיר. מימון ישיר. טוב, אז החברה הכי זולה שאני רואה פה זה שלמה חברה לביטוח. בפער היא יוצאת לך הכי זולה. כל נהג מגיל 21 עם ותק של 3 שנים רישיון הוא יוכל לנהוג ברכב. החובה 1967. המקיף, מה שניתן לעשות פה, רגע, 4,543. הם הכי זולים. לאחר מכן יש ביטוח חקלאי שהוא מופיע 4,987. החובה כמה? 1967. היא הכי זולה. שאר החברות רוצים 2,167. אוקיי, והמקיף? והמקיף יוצא לך 4,543. זה כולל הכל, נכון? מלא. כולל גרירה, רכב חליפי, הגנה משפטית, צד ג', פנסים, מרות, שמשות, החלפת גלגל, אספקת דלק, הכל מהכל. אני הבנתי. עכשיו אתה יכול גם לחלק את זה כמובן לתשלומים. החובה, אני אשלם אותה בדואר או מה? החובה, אתה יכול לשלם או בדואר או באשראי. מה נוח לך? אז בדואר אני אשלם. אז זה אומר אבל שלא יהיה לך חובה עד שהיא תגיע אליך לדואר, זה בסדר? מה זה? זה אומר שלא יהיה לך ביטוח חובה עד שתשלם אותה בדואר. הבנתי, אז באשראי מה? באשראי אתה יכול לחלק עד 12 תשלומים. אני מעדיפה שתעשה באשראי, שתהיה עם ביטוח שחס וחלילה לא יקרה משהו, אתה יודע, לא... כן, הבנתי. עדיף. טוב, אז תני לי לחזור, זה הכל. מה את רוצה ממני ניירת, אם כן? אני לא צריכה ממך ניירת, אני קודם כל צריכה ממך שניקח את כל הפרטים. אם כן, אני שולחת אישור, אני צריכה לשלוח להם אישור למגרש, כדי שהם ישחררו לך את הרכב מהמיגון. כן. מתי אתה נוסע לשם? משהו כמו איזה שעה וחצי. אוקיי, אז אתה רוצה בינתיים שאני אקח לך את הפרטים, אני אפיק את הפוליסה ואני אשלח להם את זה? שהם יתחילו להתקדם? כן. אז יאללה, אז בוא אני אקח ממך רגע. קודם כל, אז כמה תשלומים בחובה, כמה במקיף? החובה... רק שנייה, אני רוצה לבדוק אם יש לי באשראי מסגרת לשלם את החובה. תסתכל רגע. אני יכול לשתי דקות לחזור אלייך על המספר הזה? אני חוזרת אליך עוד 2 דקות, בסדר? יאללה, ביי. יאללה, ביי.